שוב אני איתכם, אני ליהי מינץ, והיום אנחנו נלמד להכין כלב מבלון. אנחנו לוקחים בלון אחד ומשאבה אחת. אפשר לבחור איזה צבע שרוצים לבלון. אנחנו מחברים את הבלון על הפיה ומתחילים בניפוח. מנפחים את הבלון. כדי לקשור אותו אנחנו משחררים קצת אוויר, מסובבים וקושרים את הבלון. ועכשיו אנחנו מוכנים להתחיל. אז אנחנו נתחיל בראש של הכלב. אנחנו נשאיר מספיק מקום שנראה לנו לאף ולראש של הכלב. מחזיקים בדיוק באזור שאנחנו רוצים להתחיל ומסובבים. הנה הראש. עכשיו נמשיך לרגליים. אנחנו משאירים מספיק מקום לגוף. איפה שאנחנו רוצים אנחנו תופסים את הבלון ומחליטים על האורך של הרגליים ומסובבים. אותו דבר, רגליים אחוריות. מספיק מקום לגוף, מספיק לזנב והנה, יש לנו כלב. נכון שזה קל? באותה צורה אנחנו יכולים להכין גם חיות אחרות שדומות. ג'ירפה למשל, אפשר להכין בצורה דומה, עם צוואר יותר ארוך, ראש יותר קטן ורגליים קצת יותר ארוכות. ככה אתם יכולים לשחק ולהכין לכם כל מיני חיות בכל מיני צבעים, עם בלונים שונים. אני הייתי ליהי מינץ, תודה רבה לכם!